כאן יונתן, בוא סרטון נגיד. והיום אנחנו נשחק רק עם הדמות דמיאן. זה משתמש לא טוב שאנחנו ננסה להפוך אותו להכי טוב שלו. בואו נתחיל. נשחקים עכשיו רק עם דמיאן. תכתבו בתגובות עד כמה אתם חושבים שאני אצליח, עד כמה אתם חושבים שאני אצליח לעלות את הגביעים. בינתיים אני איתו ב-41. קודם כל בואו נחקור על דמות, בואו נראה מי הכי טוב איתו. בואו נראה הכי טוב איתו. כמה? וואו, יואו, תסתכלו. אז מי שהכי טוב איתו זה בס נעמי. והכי מקום 200 איתו זה מישהו שיש לו 2607. בואו נראה מי עם הכי הרבה גביעים בעולם. אלו שהוא עם מלא גביעים. קודם כל הוא עם 213 ערכות. דבר שני יש לו 254,000 גביעים. זה ממש עכשיו נתחיל את המשחק הראשון. כמה מחיה סולו. בואו נתחיל. דבר ראשון, יש לי אתגר ראשון שאני צריך לעלות יותר מ100 איתו. זה אתגר קל מאוד, אבל אז כל פעם האתגרים השתנו והשתנו עד שאני אסיים את הסרטון. אני לא שיחקתי איתו. אני אעלה לכם גם בשורט מחר. תראו, אני כנראה שורט בפעם הראשונה ששיחקתי איתו. אני אעלה שורט. אז אני אעלה שורט. אז תראו אחד שאני מתקל כל פעם שיש מדע. ותשימו לייק, זה הכי חשוב. ובואו נראה. מי שרוצה פרנד, קוראים לי J.D באותיות קטנות. זה קיצור של ג'ונתן דדוש, אני קוראים לי ג'ונתן. ובואו נראה. הכל נציג ג'ו. אני בקרב מחלף דברים. זה הולך להיות קשה עם אדגר ואני מנצח. ניצחתי את האדגר. וואו, ממש מטורף. בואו נפתח. בואו נראה. עכשיו אני רוצה לקוף את פרנק, אבל אם יצליח לי למות את פרנק, זה ממש טוב. וואו, חברים, יש כאן 2 שעליי. והרגתי את שתיהם, עכשיו גם את אמס אני יכול להרוג. כן, הרגתי גם את אמס, וזה מלאך מטורף. חברים, יש כאן 2 יכולים למחר מחיה. וניצחתי. בוא ניצחון.
עכשיו, גדי? לא, זה... יצא ספרי. עוד רגע אני מגיע לאגדי. עכשיו אגדי שאני יכול להשיג. ובואו... חברים, בואו נמשיך. מתי שאני מגיע למגזים אני אעצור, אבל אם אתם רוצים להתעדכן בכל מה שקשור לערוץ שלי, שימו טאב, ממש יעזור לכם, ותפעילו את הפעמון. בואו נמשיך. עוד שאני אוהב לכם את דיינמייט. בואו נראה. בואו נראה, אני הורג את גבול. כן. עדיין נתנו 5 דמויות. חברים, אני במקום מכריע וניצחתי. חברים, אני פותח את... בואו נעשה ביניים סורות מי שיוצא. מי יצא? טיק. פתחתי טיק. עוד דמות. עוד דמות. לזה. ועוד ניצחון אחד. ואני מגיע עם... דמיאן ל100. יאללה בואו נעשה. חברים התחלנו. וראיתי עכשיו דמות. עכשיו אני אפרנק. ועכשיו הרגתי פרנק. בואו נראה אם אני יגיע ואצליח להגיע איתו ל100. האם אני אצליח? עכשיו מכריע. בואו נראה. הנה שלי. נראה אותה. כן! בואו נראה. הגעתי עם דמיאן ל100 וסיימתי את האתגר. זה היה הסרטון שלנו היום, מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים עוד סרטונים של ברול סטארס, שימו לייק וסאב. יאללה ביי.